my chair is just. And now Daniel Ram, number 14, and Israel on the attack. Ram! הרגע הזה במונדיאל מקסיקו 70 בו דניאל רום נאמבר 14 כמעט הכניע את שוער איטליה אולי לסופק אחד מרגעי השיא בקריירה של השחקן. הסקורר הגדול של מכבי חיפה דני רום שמילו שחוגג בימים אלה יום הולדת 80 נולד ירוק וכבר בגיל צעיר מאוד הוקפץ לבוגרים. נדבר על שנות ה-50 שפתאום ילד מהנוער נכנס להרכב הראשון וכעבור, נגיד, חודש שהוא כבר משחק. כאן, שמילו מתראיין לסרט מכבי חיפה 100 שנים ראשונות ומספר על תחילת הקריירה שלו. מנצ'ל והרדי, כמה שבועות לפני זה הם הורחקו. החליטו לרדת לנוער, דאגו אותי. עכשיו, שאלה, עד כדי כך אני... הייתי שחקן זה, בטח שלא. אתה יודע מה, כשמנצחים אז אומרים, אז לא נוגעים בהרכב, לא נוגעים פה, לא נוגעים שם, אז גם לא נגעו בי. רגע השיא הראשון שלו בקריירה היה בגביע המדינה 1962. שתי קבוצות מכבים מתל אביב ומחיפה עלו על המגרש, כשמטרתן אחת ויחידה, לזכות בגביע המדינה לשנה זו. טוב, אז כבר הייתי ב-62, אתה מדבר עם בחור בן 21 כבר, 22 עוד מעט. לתפוס אותו אתה צריך להחזיק לו את החולצה חזק, אחרת הוא זה. מה שיחקת במשחק הזה? בגמר עצמו? כן. בלם? בלם. ומה עשיתי בחצי גמר 5-1 נגד הפועל פתח תקווה, אם אני זוכר טוב? מה היית? חלוץ. אז אחרי השלישייה בחצי הגמר מול פתח תקווה, שמילו והחברים הירוקים הביאו תואר ראשון בהיסטוריה של המועדון ונכנסו לספר הזהב של מכבי חיפה. שמילו רשם במדי מכבי חיפה 324 הופעות בליגה ובגביע, בהן כבש 98 שערים. בליגה, שמילו כבש 78 שערים והוא ניצב ביחד עם יניב קטן במקום השני של כובשי כל הזמנים במדים הירוקים. מנצ'ל. Et attention à Young ici, la balle au pied. Très dangereux, Young. La preuve. Smolevic. Eh, mais il y a Buffon. Pour Razzani, puis pour Smolevic. במדי נבחרת ישראל, הוא רשם 29 הופעות, שתיים מהן היו בבמה הכי גדולה שכדורגלן יכול לחלום עליה. משחקי גביע העולם. זה היה מול אורוגוואי ומול איטליה. זו גם כנראה הסיבה שמיד לאחר רגע השיא הזה, שמילו הודיע על פרישה מכדורגל. דני הוא אחת מאגדות הכדורגל הגדולות בהיסטוריה של מכבי חיפה, ולנו נותר לאחל לו המון בריאות ואריכות ימים.